טוב, אז שלום לכולם. היום אנחנו נעשה איזשהו קטע אחד, הקטע של העננים מתוך העמוד הנפלא הזה. באמת יש פה one pager ממש ממש מגניב, ואנחנו בעצם ננסה לדמות, מעבר לזה שפה הם עובדים האמת עם משהו שהוא תלת מימדי, אבל אנחנו נמשיך אחרי זה עם איזושהי בעצם אילוסטרציה שתדמה את ה בר הזה, ואני אראה לכם איך עשיתי את האילוסטרציה הזאת. מעבר לזה, אנחנו ניקח את זה מפה, ניקח את זה אל הגלילה הזו של העננים. בעצם אני אתפוס את זה ככה ולא עם הסקול של העכבר, אז יראו את זה בצורה יותר חלקה, בצורה כזאת. אנחנו נעצור פה כמו שזה עוצר, כאן, ומפה זה ימשיך הלאה עד פה. בסדר? משהו כזה. אז כמו שאמרתי והסברתי כבר ברמת העיקרון, אין לנו, לפחות עד עצם היום הזה, לא בפיגמה וגם לא ב-XD, דבר שנקרא On-Scroll Animation, או On-Load Animation, כלומר אין לנו בעצם תזמון של אנימציה שקורית תוך כדי שאני עושה סקרול. אז לצערנו זה עדיין לא שם, נקווה שבעתיד לבוא זה כן יהיה שם, אבל בינתיים אנחנו נלחם ממה שיש ובשאיפה גם ננצח. אז אנחנו נדמה את זה בדרך כרגע הכי טובה שאפשר לדמות את זה, ואני אראה את זה כרגע בפיגמה, איך באמת אפשר לעשות את הסיפור הזה. אז מה שעשיתי קודם כל, הגעתי בעצם למצב הזה, לקחתי סקרינשוט, בניתי את זה פשוט ככה שיהיה לנו ממש ויזואלי עד הסוף. אז לקחתי סקרינשוט של הדבר הזה ובניתי את הסצנה הזאת, את הדבר הזה בפיגמה. אז אם אני אראה מה עשיתי, בוא נסתכל רגע מה עשיתי. אז יש לי את הסקרינשוט שלי כאן, ופה מה שעשיתי כדי לחסוך זמן ולא רציתי עכשיו להתחיל את הכל אד הוק מה שנקרא, אבל אני אראה לכם איך עשיתי את זה. שימו לב, עשיתי את הבר הזה, בסדר? שאם אני אראה רגע איך הבר הזה בנוי, הנה פה קראתי לזה קיטקאט, ואם אני אראה איך אחד מהם גם בנוי, בואו ניקח רגע את החיצוני, נכפיל אותו, אני אקח אותו רגע הצידה, ובואו שנייה נפג'ען אותו, ונראה מה בעצם קורה בתוכו. נפרק אותו, ובעצם מה שיש לי פה זה משהו מאוד פשוט. נכון, זה בלי הלוגו שלהם, בסדר, ויתרתי לעניין של הלוגו, כמובן שזה שטויות, היה אפשר להוסיף את הלוגו ממש בקלי קלות, no biggie. אבל הרשיתי לעצמי לדלג על העניין. אז איך שזה בנוי הסיפור הזה, רק כשנסתכל, אתם רואים, יש לי פה בעצם, שימו לב, בצורה מאוד פשוטה, יש לי כאן את הרקטנגל שהוא הבקראונד שלי, יש לי את ה... בעצם את הבקראונד הזה שלו, ויש לי סטרוק מסביבו, זה, לא זה, זה הסטרוק שלו, פשוט אני רגע אגדיל אותו, הנה, אתם רואים? זה בעצם ככה עם הסטרוק שלו, ומה שעשיתי, לקחתי פשוט, יש לי רקטנגל פה, אני אגדיל את זה עוד, שפשוט לקחתי את הנקודות שלו פעם מפה ופעם מפה, שלוש קליקים לפה ושלוש קליקים לפה והכנסתי אותו פנימה. כנ"ל, יש לי גם אחד כזה פה, אחד כזה פה, ומן הסתם גם אחד כזה פה. בסדר? ואז מה שקיבלתי בתכלס זה משהו כזה. פשוט מאוד. בסדר? אז יש לי כאן את הקיטקאט בר הזה, יש לי ארבעה כאלה, את זה כרגע אני אמחק, כי אנחנו לא צריכים אותו, אבל זה איך שעשיתי אותו. אז אני אמחק אותו, ואת העננים כנ"ל. הסתכלתי פחות או יותר איך הם עשו את זה כאן, שימו לב שדרך אגב זה לא כזה מושלם, יש להם פה כל מיני קווצ'ים, לא בדיוק, בסדר, נניח, אם אני, מה שנקרא מהפדנטים, אבל זה נורא פשוט, אם אני בעצם אכפיל את הדבר הזה, ואני אסתכל רגע איך עשיתי את זה, אז יש לי פה בעצם כזה, יוניון, בסדר? שאם אני אפתח את היוניון הזה, בעצם יש לי פה צורות כאלה שעשיתי. צורות, בסדר? כל מיני כאלה, הנה הצורות ממש נמצאות פה, בצורה כזאת.
חיברתי אותם ביחד עם דבר כזה למטה, ועשיתי להם יוניון, לא היה חובה, גם יכול לעשות להם גרופ, אבל בצורה כזאת פשוט בניתי את הענן הזה. אני יכול גם לעשות לו פלאטן, אבל בחרתי כרגע שלא, כי רציתי עוד טיפה לשחק עם האחרים. אני יכול גם לעשות פה, אני מזכיר לכם, פלאטן סלקשן, ואז זה פשוט מתיח אותם למשהו אחד ביחד. עשיתי כרגע תנועה עם הידיים, המצלמה שלי לא פתוחה, אז כמובן שאני יכול לתאר את מי שאתם גם לא רואים אותי, אז בואו נשכח שעשיתי את זה. ואז כמו שאומרים פה, יוסטון, we have a cloud. אז רואים סך הכל זה מאוד פשוט לעשות את זה, שיחקתי במקרה הזה עם האופסיטי שלו, והתאמתי אותו פחות או יותר למה שקורה פה, שחלק אתם רואים בשקיפות נמוכה יותר, חלק בשקיפות גבוהה יותר, ובעצם התוצאה שמתקבלת זה משהו כזה. אני יכול כמובן לשחק עם השקיפות שלו, עם הגודל שלו, אם אני אחזיר אותו כרגע ל-100% אז הוא ייראה ככה, לא בדיוק, רגע, שנייה, לא לזה התכוון המשורר, התכוונתי לזה בדיוק, ל-Union עצמו, אבל למה בעצם לא רואים אותו, כי האנמלוק שלי לא לחוץ, אז אולי בגלל זה אני לא יכול להקליד, שנייה, נו, ניג'ס, אוקיי, סבבה. אז יש לי פה את זה בלי שקיפות בכלל. עוד דבר שאני יכול לעשות, כמובן, אני יכול נניח והייתי רוצה, אני יכול פשוט להכפיל אותו, אני יכול להפוך אותו, לעשות אותו משהו כזה, אני יכול לעשות לזה layer blur, ואז לקבל את הטשטוש הזה, בסדר? אני מכוון פה את הטשטוש עצמו, יכול לעשות משהו כזה, לעשות דברים כמו שהם עשו בתכלס, אם אתם רואים פה ופה ופה ופה. בסדר? אז עשיתי פחות או יותר, הגעתי למצב שיש לי סצנה שהיא מאוד דומה למה שהם עשו. בסדר? זוהי מבחינתי נקודת המוצא שלי. בסדר? אני עושה בעצם אנימציה back and forth של כל הסיפור הזה של העננים. אז יפה, אז יש לנו את הבר הזה. יש לנו את העננים, ואם אתם תשימו לב, בסך הכל זה נראה ממש מאוד דומה, אפילו הקיטקאט שלי נראה לי יותר יפה משלהם, בתכלס. יש מצב, אבל כן, אז הוא נראה ממש מגניב, ואפשר גם אחרי זה לעשות את העניין של הביס, אם אתם רואים, יש להם פה את העניין שממשיכים, אז כאילו הנה הוא מקבל ביס כזה, גם את זה האמת אפשר לעשות יותר יפה ממה שהם עשו בתכלס, אם אתם תשימו לזה בצורה איטית איך זה קורה, אם אתם רואים יש פה איזה מין כזה, כן, קיצר, קשה לי מעכבר פתאום קטל לזה את הנקודה, אבל כאילו זה מין מס כזה או משהו כזה, קיצר לא משנה, אפשר לעשות לדמות את זה בצורה אפילו יותר יפה מזאת, אז אנחנו כרגע נעזוב. אני אגיע בעצם רק לחלק הזה, בסדר? בעצם שהעננים מתפזרים, אז כמובן יש לי, נוצרים לי כאן רווחים, ואנחנו לא נמשיך אל החלק הזה, אף פי שאפשר גם לעשות את זה, ברמת העיקרון. הכל עניין של כמה פרימים אנחנו מוסיפים, וכמה אנחנו ממשיכים אל האנימציה שלנו. טוב, אז זה מבחינתי דרך אגב, הפריים האמצעי שלי, אני אקח את כל הדבר הזה רגע פה למטה, או שלא בעצם, אני אקח את זה למעלה, אנחנו כבר לא צריכים את זה יותר, גם את זה אנחנו לא צריכים יותר, ואנחנו נעבוד עם מה שיש לנו פה. אז כמו שאמרתי, יש לי את הסצנה כבר בנויה, אני אכפיל את הפריים הזה, אני בעצם מלחץ Alt ואני גורר לי עוד אחד כזה, יופי. אז יש לי פה אחד כזה, ועכשיו מה שאני עושה, אני צריך בעצם לפזר את העננים כמו שהם עשו פה. אני אנסה לעשות את זה עוד פעם, זה לא כזה אקוטי גם אם הייתי עושה את זה אחרת, בסדר? אבל ברמת העיקרון אנחנו מנסים רגע לדמות פה משהו שיהיה כמה שיותר קרוב למה שהם עשו, כמובן שאחר כך אפשר מזה, העיקר הוא,
מה שמשנה הוא בסופו של דבר, זה להגין, להבין את הלוגיקה של איך כל הדבר הזה עובד. ואז אפשר כמובן לעשות עם זה מה שרוצים. אז אוקיי, הנה, בוא נראה שנייה איך זה בנוי. אז אני רואה ש... אוקיי, אני רואה שהקלאוד הזה הולך עד הסוף החוצה, וזה גם, אז אני, מה שאני אעשה עכשיו, שימו לב, אני אקח את, עוד מדיימת, מה נהיה לי פה? אוקיי, סורי, תראי לי פה קצת סלט, רגע, סגור את כל העניינים האלה. אוקיי, אז בעצם זה אנחנו לוקחים הצידה. אני צריך לראות שהוא לא בורח לי מהפריים. בוא נראה שנייה, אנחנו כרגע באיזה פריים? אנחנו בפריים 2. אוקיי. צריך לראות שהוא לא בורח לי מהפריים, והנה הוא ברח מהפריים. ידעתי שהוא יעשה את זה. הנה, אז אנחנו נחזיר אותו בחזרה לפריים 2, אבל... רגע, אני לא זוכר איפה הוא היה, רק שנייה, חשוב לראות בהיררכיה של, של העננים, אוי, מה זה? מה זה הבלגן הזה שיש פה? אני מסגור את כל העניינים האלה רגע. אוקיי, סבבה. נתחיל רק שנראה מה בדיוק הולך לנו פה בלוח. עושה פה קצת סדר ואז יהיה לנו יותר קל לעבוד. אוקיי, סבבה. אז יש לנו את הארבע. ומתחת מתחת לקיטקאט ומתחת לחמש. אני רוצה לראות איפה הוא נמצא, כדי שאני לא אאבד אותו אחר כך. אני שם אותו פה, בסדר? אני אחזיר אותו למקום שלו, איפה שהוא היה, ואני אעשה אותו באופסיטי 0. בסדר? שימו לב שאני עובד בעצם מהאמצע ברוורס. בסדר? אני קודם כל עשיתי את סצנת האמצע שלי, ואחר כך אני עובד ברוורס. אנחנו אחרי זה נעביר את המעבר בין הפריימים האלה, יהיה אפשר אותו גם בטאפ, תכלס, וגם בדרג. אבל דרג לא בדיוק כמו שקורה בסקרול, כי אין מה לעשות, זה לא יכול לעבוד פה בצורה כזאת. בעצם, סליחה, למה לא? אני יכול לעשות בר שכשאנחנו נגרור אותו, הוא יעשה לי את הדרג. אוקיי, אנחנו תכף ננסה ונראה. אני עושה את הכל בלייב. ואנחנו נראה איך כל העסק הזה קורה בדיוק. אוקיי, מה שאני זוכר, גם הענן הזה, הוא בעצם הלך הצידה, בואו נסתכל שנייה, כן, הנה הוא נמצא פה, בואו נראה רגע מה הסיפור איתו. אוקיי, הוא נעלם כבר שהוא פה. אתם רואים, זה כבר מתחיל להיעלם שלו, אז מה שאני עושה, אני עושה פחות או יותר אותו דבר, מביא אותו לפה, עושה לו opacity 0, ו... יפה מאוד. בואו נראה מה עוד יש לנו, אני רואה את הקטנצ'יק הזה. אוקיי. אלה בעצם... אוקיי. אז אלה באים לפה בצורה כזאת, כלומר, נניח שזה בא לפה, וזה בא לפה, אם אני מבין פחות או יותר נכון, אולי מעט יותר קרוב, נניח, ו... בסדר, לא משנה, נשים אותם פה ואני אעשה אותם בשקיפות 0 וגם את זה בשקיפות 0. יפה, בואו נראה רגע מה קורה עם זה. זה גם אני יכול, נראה לי, להביא אותו פשוט לפה, לתת לו שקיפות 0. מה יש לי פה עוד? יש לי את זה, בואו נראה רגע איך הוא, אוקיי, הוא נעלם כבר מכאן. רגע, אני רואה את הקטנצ'יק הזה פה וזה פה. אוקיי, סבבה. אז נעשה אותו נגיד פה, ואת הקטנצ'יק ניקח לפה. רגע, מה נהיה עם הגדול הזה? אוקיי, הגדול הזה בעצם לא הזזנו אותו. אוקיי. אין בעיה. אז את הגדול אנחנו ניקח גם לפה. ניקח אותו אפילו לפה, משהו כזה, ואני אשים אותו איפה שהוא אמור להיות כאן, ואני אתן לו opacity 0. שנייה, עוד פעם אחת, another last look. אוקיי, אז אני אעשה עוד זה, באמת אני אעשה אותו יותר פה, ואת זה יותר פה, נעשה את זה ב-0.
את זה באפס, ויופי, והסצנה שלנו מסודרת. מה שכן, אני צריך רק לשחק עם הכתב, אני אשחק כרגע רק עם הכותרות, אני אעזוב את הטקסט שמתחת, בסדר? בוא נגיד לרגע שכאילו ששיניתי אותו, איך אומרים? לא נלך על זה לרב. בוא נעזוב רגע, אני אשחק רק עם הכותרות, כדי שיהיה לזה באמת את ה... תהיה לזה את התחושה של, ה... של התחלופה של הטקסט. גם את זה צריך לעשות בצורה יפה ומגניבה. אני לא פשוט אחליף את הטקסט שנמצא פה, אלא אני אכפיל אותו כל פעם ועשה טקסט שיבוא ב... כלומר, יתחלף בין opacity 0 ל-100 בין שניהם. כלומר, אם אני כרגע נמצא בעצם פה, בסדר? Adjustable orientation, whatever the hell that means, כאילו בנוגע לקיטקאט, בוא נראה, works perfectly in portrait or landscape for a panoramic taste experience. הוללה, מי ישמע? אבל כשהאמת אני מת על קיטקאט, שלא תבין אותי לא נכון, באמת אחד המתקים האהובים עליי, אבל בואו, קצת נסחפתם, אבל יאללה, אנחנו זורמים איתכם. אז אני עושה רק את זה, אני רק בעצם מעתיק את זה, בסדר? אני אעשה את ה-cloud-based, שימו לב, אני עושה ב-0, ואת זה אני מחליף ל-adjustable, adjustable, רגע, למה לא החלפת לי פה? מה נסגר איתך? למה אתה נלחם איתי? יופי, בוא נראה. Adjustable orientation. לא orientation, orientation. אוקיי. Adjustable, למה עם דאבל טי? לא צריך דאבל טי, ברח לי. בוא נראה שכתבתי טוב. נייס. אוקיי. הפון די דומה, אני השתמשתי ברובוטו, אני לא יודע בדיוק מה הם השתמשו פה, אבל לא משנה. אנחנו מבחינתנו, אנחנו זורמים עם זה. אוקיי, סבבה. אז שימו לב, יש לי בעצם, זה לפני, זה בעצם הטקסט הקטן הזה, אני לא מחליף אותו כרגע, לא משנה, אני משאיר אותו ככה, יש לי פה את ה-cloud based, הכותרת שמתחת שהיא כרגע ב-opacity 0, יש לי פה את ה-adjustable orientation שהוא ב-opacity 100, יש לי את כל העננים שלי בצד, ובואו נעשה מה שנקרא, let's put this baby on the road. בואו ניתן לזה טסט ונראה מה קורה לנו. אמרנו שנעשה בר שבעצם איתו אני אעשה את הסקרול. בוא ננסה רגע. בוא נניח לרגע שאני עושה פה, אנחנו נעשה כאילו, סתם שיהיה בשביל המגניב של הדבר הזה. בוא ננסה שנייה, אני אעשה משהו כזה. ואני אעשה, ניתן לו רגע צבע לבן. אני אתן לו משהו כזה, אולי טיפה יותר. כן, נראה לי נייס, עושה לנו קצת ברדרד, אבל ניתן לו אולי 20. וואלה, בסדר, 20 סבבה, זרמתי. ואני אכפיל אותו עוד פעם, ואני עכשיו אעשה אותו. נעשה לו קווצ'ינג כזה. בוא נשאיר אותו ככה, בוא נראה רגע, אם אני אעשה אותו, נניח 60. אופה. זה טוב לנו. יאללה, בוא נשאיר אותו ככה. בסדר, אוקיי. בוא נשאיר אותו בינתיים ככה. אנחנו חיים עם זה. סבבה. ואני בעצם מעתיק את זה. אני אקרא לזה בעצם... כשאני עובד באנימציות, אני אוהב לעבוד בצורה מסודרת ולכתוב כל דבר מהו, כדי אחר כך להבין ולא להתחיל להתברדק עם כל העניינים שאני, עם כל האלמנטים שאני עובד איתם, ונקרא לזה scroll bar handle. יאללה. ואנחנו בעצם נעתיק את שניהם. copy. ואנחנו נביא אותם לפה. לא לפה, אני התכוונתי שנביא אותם לפה. למה אתה מעצבן? פה. יופי.
ואנחנו כרגע ניקח את החמודי הזה ונשים אותו, בוא נשים אותו פה, בסדר? משהו כזה. יופי. ואנחנו, מה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו ניכנס ללשונית פרוטוטייפ, אנחנו נראה, אנחנו בעצם נסחוב לכאן ונעשה אינטראקציה, שבאינטראקציה הזאת אנחנו נעשה on drag, בסדר? אני בוחר את האפשרות הזאת, on drag, navigate to frame 1, סבבה, smart animate, סבבה, אני לא יודע אם האמת לטיימינג יש כזאת משמעות, כי זה בתך הכל מהירות סחיבת האכבר שלנו, נראה לי בסדר, אוקיי, בואו נשאיר את זה לרגע, אני לא רוצה ease out, אני רוצה linear, אני רוצה כרגע לראות את זה בנורמלי לחלוטין, אוקיי, ואם אני אעשה את זה גם, אני אסחוב אותו בחזרה לפה, אני אתן לו on drag, סבבה. טוב, אז בואו נראה מה קיבלנו, זה בפליי, יאללה, בואו נלך על זה, אנחנו נעשה, אנחנו נעשה את זה with, אנחנו רצינו להתחיל, לא מפה, אנחנו רצינו את, רגע, בעצם בואו נראה מפה, אופה! אופה, רואים איזה יופי? הנה בבקשה. אז הנה הגענו לאמצע, בסדר? הגענו לפוזישן 1, מגניב, בוא נראה, הנה הטקסט מתחלף לנו בצורה טובה, הנה העננים באים, אופה, nice and easy, ממש. אוקיי, אז זה פעם אחת, איזה פדיחה אם זה לא היה עובד, סתם, סתם, לא ידעתי שזה יעבוד. רגע, ועכשיו אנחנו נחזור בחזרה לדיזיין, ואנחנו נכפיל את הפריים הזה, בסדר? אני עושה עוד אחד, כי זה בחינם וכדאי. ובוא נראה עכשיו מה קורה כשאנחנו ממשיכים הלאה. אז אוקיי, הגענו לפה, זה באמת המצב, מצב האמצע שלנו, בסדר? גם פה זה כאילו נעצר, ואם אני אמשיך פה, רגע, עושה איזה אופן, יש לנו פה אחד שאף מקבל סילון, רגע, אנחנו נעשה את זה פחות או יותר, אני להבין מה הולך פה, עוד פעם עוד מבט קטן, אוקיי, זה בא לפה וזה בא לפה וזה בא לפה, יפה, אוקיי, אז בואו נמשיך ונעשה אותם, אמרנו שבעצם מה שהולך לנו זה ש... אם אני זוכר נכון, זה בא לפה וזה בא לפה. למה אתה קרץ? רגע. וזה בא לפה. רגע, אנחנו תכף נראה בדיוק לאיפה. אוקיי, הולך עד הסוף. בסוף כולם הולכים לפה ונעלמים כאשר... אלה... יש לי גם את זה שלמטה. סבבה. אז בואו נראה. זה בא לפה, נניח, ונעלם. הנה, תראו, הוא ברח. מה אני עושה? אני מחזיר אותו בחזרה. למיקום שלו שהוא היה מקודם, כן, הנה הוא פה, סבבה, אני אעשה אותו ב-0, יפה, אני אעשה את זה, גם כן אני אקח אותו ממש לפה, אקח אותו ממש לפה, אני אחזיר אותו לאיפה שהוא אמור להיות, והוא יהיה ב-0, וב-0 מה שהוא עושה, בעצם הוא עושה גם את ה... כלומר, האנימציה מתבצעת גם לא רק על המיקום, אלא גם על האופסיטי. כלומר, אם פה הוא ב-80 או 90% אופסיטי, כלומר, אני מתכוון פה, בסדר? בואו נראה כמה הוא כאן. כאן הוא ב-80% אופסיטי, וכשהבאתי אותו לצד, אוקיי, כשהבאתי אותו לצד, בואו נראה איפה הוא, איפה נעלמת לנו? רגע, מה קרה לי פה? בוא נראה שנייה. יש פה איזה בלגן. רגע, למה? איפה הם בעצם הלכו? לא, לא, יש פה איזה בלגן. בוא נראה רגע מה קרה. אני רואה שיש פה קצת סלט. אז בוא נראה רגע איפה כולם. רגע, קיטקאט. יש לי את, יש לי את 5, יש לי את 6. זה לא מעניין אותנו, לא, הנה, יש לי אותם פה בעצם, כן, הם כולם פה, אין שום סלט, הכל בסדר. טוב, בוא נראה רגע מה הסיפור, איפה הם?
זה פריים 2. בוא נראה. זה פריים 2, זה פריים 3. אוקיי, סבבה. אז אין לנו סלט, סליחה, הכל פה. הכל בסדר, לא עשיתי שום בלגן. יופי. אז זה 4. אז שימו לב שפה הוא באופסיטי 0, וכאן זה בעצם זה, הוא באופסיטי 80%. אז גם עושה את האנימציה בין ה-80% לבין ה-0. אז הוא עושה גם את האנימציה הזאת. בואו נראה שנייה, אנחנו בפריים, אנחנו צריכים את פריים 3 עכשיו. אז אוקיי, אז 4 פה, 5 פה, יופי. אז זה סידרנו. שני אלה, בואו נראה מה הסיפור איתם מהאמצע, הם באים ל... אוקיי, זה בא לפה. אני רואה, פה הם עוברים אחד מתחת לשני. אוקיי, אז בואו נראה, זה בעצם... אוקיי, בואו נראה מה הולך לנו פה. אז אוקיי, זה בעצם הולך לפה, ואנחנו עושים אותו ב-0. וזה הולך לפה, ואנחנו עושים אותו, נראה לי גם, שהוא נעלם בערך פה, כן, משהו כזה. נניח, לא משנה, לא נדע. אנחנו לא נלך לרב כרגע. על זה. שנייה. אוקיי, ובואו נראה רגע מה קורה עם, עם השתיים האלה. הם בכלל הלכו לצד הזה אני רואה, וזה בא, את זה כבר עשינו, וזה, בואו נראה, אוקיי, זה הולך לפה. אוקיי, הבנתי. סבבה, אז בעצם יש לנו, זה הולך לפה, ואנחנו... נעשה אותו באפס. ושני אלה הולכים לפה, וזה הולך לפה, ואנחנו נעשה אותם גם באפס. יפה. מה יש לנו עם זה? בוא נראה אותו. זה בכלל בא ל... אוקיי, סבבה, אז הוא גם ממשיך לנו לכאן, ואנחנו נחזיר אותו, רגע, בואו נראה איפה הוא היה לפני, אני רק לא זוכר את המיקום שלו, איפה היה 6, הוא היה פה, אוקיי, יופי, אז אנחנו נחזיר אותו לפה, ואנחנו נעשה אותו ב-0. יפה, סידרתי את כל סצנת האנימציה השלישית, את זה אנחנו נשים עכשיו פה, בעצם נשים אותו פה. יש לנו עוד, אנחנו רוצים גם את ה... טוב, זה בקטנה בסוף ההפרדה של הברים. אבל זה באמת בקטנה, אז אנחנו נשים אותו פה. בוא נראה שנייה איפה זה. בסדר, אוקיי. טוב, אז אנחנו שוב מקשרים תכלס אותו דבר, אנחנו את זה מקשרים לכאן. On drag, אנחנו בסמארט אנימייט וזה בסדר גמור. ואת זה אנחנו נקשר בחזרה. לנו מקושר כרגע, אנחנו רוצים אותו בחזרה לפה. כן, יופי. On drag, יופי, בסדר גמור. כן, לפה? נכון, לפה. טוב, בואו נעשה לזה עוד איזה טסט דרייב, נראה שכל העסק הזה עובד. בואו נראה. יפה מאוד. אז יש לנו, שימו לב, יש לנו את זה מפה לפה, ויש לנו את זה מפה לפה, ויש לנו את זה מפה לפה, ויש לנו את זה בחזרה, אופה, עמדנו בזה בכבוד. ויש פה עוד בקטנה אחרי זה, יש להם את הטבע הסיפור של ההיפרדות של הברים, זה באמת, אם הייתי רוצה, הייתי יכול להמשיך באמת, וככה לעשות את הדמיה של... באילוסטרציה די פשוטה למען האמת שלה, גם של האכילה של הבר, אבל בואו נעשה לזה איזושהי סיומת נחמדה רק, שבעצם אני ממשיך לעוד, אוי, לא שיניתו את הכותרות, שיניתו, לא שינינו, שיניתו, ברח לי, מובייל, אנחנו צריכים עכשיו שיהיה מובייל, נוגעת דמת, צריך מובייל, יהיה מובייל, מה זאת אומרת? אנחנו נעשה פה, די,
ואנחנו נעשה את זה ב... בעצם גם פה, מן הסתם, אנחנו נעשה את זה ב-D, ואנחנו נעשה עכשיו, כאן אנחנו נעשה את זה. מה היה לנו בעצם כאן? בעצם אנחנו נעשה את זה נראה לי ב-0. אוקיי, ועכשיו פה זה יהיה ב-0, זה שמעל. וזה יהיה מובייל. לא, זה לא מה שהתכוונתי. מה זה עושה? להזזל. אוקיי. רגע, זה באפס, סבבה, אז אני אחבא אותו רגע. ואת זה אני אעשה או במובייל. יפה מאוד. אחלה. אז אמרנו, אני לא מתעסק עם הטקסט פה למטה, אני מבחינתי עושה רק את זה. בוא נראה שכל העסק הזה עובד כמו שצריך. יפה. יש לנו את ה-Cloud Based, ויש לנו את ה-Adjustable Orientation. תראו איזה יופי של אנימציה עשינו פה. יפה? יפה. נעשה לזה סיומת קטנה. בוא נראה. רק נעשה את ההפרדה שלהם. שאם אני בסך הכל מכפיל עוד פריים, נכנס לכאן אל ברי הקיטקאט שלי ולוקח את זה מעט לפה ואת זה מעט לפה, ואני אעשה לכולם עכשיו distribute horizontal spacing, ואני אשים אותם במרכז, ו יפה מאוד. וזה אומר שבעצם אנחנו נניח ניקח את הבר הזה שלנו לפה, ואז אנחנו נעשה את הדרג, נעשה אותו את הדרג לפה. סתם, אנחנו on drag, ובדיוק באותו סיפור אנחנו נחזיר, כשכי העתקתי אותו אז הוא העתיק אותו עם ה... אינטראקציה הקודמת שלו, אז זה מה שהוא עשה, וזה בסדר, ואופה, הנה הפרדנו אותם, אז יש לנו אותם ככה, ויש לנו אותם ככה, ויש לנו אותם ככה, ועשינו את הכל perfectly. אוקיי? אז הנה לכם ככה. אפשר דרך אגב לעשות אותו דבר בטאפ, זה פשוט יעבוד בטאפ, כלומר פה יש, באמת עשינו את העניין של הדרג עם הסקרול בר הזה בצד, אז זה מקבל תחושה של כאילו משהו שקורה בתכלס תוך כדי סקרול. בסדר? יאללה מגניב. אז ביי לכם, מקווה שתהנו ותפיקו תועלת מהסרטון הדרכה הזה. יאללה, לכו על זה. תנסו ותתנסו. ביי.